יתחנן אל אדוני בעת ההיא למור. דבר ראשון, בעת ההיא, ויתחנן אל השם בעת ההיא. בסוף הפרשה הקודמת כתוב, ואת יהושע ציוויתי בעת ההיא למור. עיניך הרואות את כל אשר עשה השם אלוהיכם לשני המלכים האלה, כן יעשה השם לכל הממלכות אשר אתה עובר שמה. ובעת ההיא, ויתחנן אל השם. כאן לומדים שאפילו חרב חדה מונחת על צווארו של אדם, אל יתייאש מן הרחמים. יהושע, הרי הקדוש ברוך הוא אמר למשה שקח לך את יהושע בן נון ושמחת ונתת מאודך עליו, תסמוך אותו, זהו, אתה לא עובר את הארץ. ומשה ציווה כבר את יהושע, ואת יהושע ציוויתי בעת ההיא למור, עיניך הרואות את כל אשר עשה, זהו, הוא כבר ציווה אותו, הוא כבר נתן לו את כל הכלים, אתה מעביר את עם ישראל את הירדן. גמרת החפיפה. ואף על פי כן, ויתחנן אל השם בעת ההיא. זאת אומרת, באותו זמן שאני כבר יודע, שאני כבר סיימתי את התפקיד, וזהו, הקדוש ברוך הוא אמר לי, אתה כבר, ואף על פי כן, לא מנעתי את עצמי מהרחמים. זה מוסר גדול לאדם, שלעולם לא יתייאש מן הרחמים. תמיד, בכל מצב שהוא, יבקש. זה בעת ההיא למור, זה דבר ראשון. אומר רש"י, ויתחנן, אין חנון בכל מקום אלא לשון מתנת חינם. אף על פי שיש להם לצדיקים לתלות במעשיהם הטובים, אין מבקשים מעת המקום אלא מתנת חינם. לפי שאמר לו וחנותי את אשר אחון, אמר לו בלשון ויתחנן. רש"י אומר, אפילו שלצדיקים הוא יכול להגיד, ריבונו של העולם, תן לי בזכות זה שאני ככה ואני ככה ואני ככה, אבל אין מבקשים מעת המקום אלא מתנת חינם. ולמה באמת? רבנו בחיי בשער הביטחון, בחובות הלבבות, בפרק ד' אומר, שגם אם יהיה מעשה האדם רב כחול הים, זאת אומרת המעשים הטובים שלו יהיה כחול הים, הוא אומר עדיין זה לא יספיק להשיב לקדוש ברוך הוא על טובה אחת ממה שהקדוש ברוך הוא יטיב לו. אז אדם אומר, ריבונו של העולם, תן לי בגלל שאני פעם עזרתי למישהו, אני פעם ביום שמש עזרתי בשביל השני לשם שמיים. אדוני, גם אם יהיה כחול אשר על שפת הים, זה לא יספיק להשיב לקדוש ברוך הוא על טובה אחת שהקדוש ברוך הוא עשה לך. כי אתה קנית חיליותיי, תסוכני בבטן אמי, עודך על כי נוראות נפלאתי, נפלאים מעשיך, כי אתה גוזי מבטן, מבטיחי על שדי אמי. איך דוד המלך, מה השיב להשם? דוד המלך כל כך שיבח והודה לקדוש ברוך הוא, ועטף את כל החסדים והטובות שהקדוש ברוך הוא עשה איתו, עוד לפני שהוא בא בכלל, עוד לפני שהוא נברא, עוד כשהיה בבטן אמו, אחר כך כשהוא יצא, אחר כך כשהוא חי, איך כל האיברים מתפקדים, איך העיניים רואות, איך... הכל ככה מובן מאליו. אני לפני שנה וחצי בערך הייתי בבית שמש, נכנסתי לאיזה חנות, אני רואה איזה בן אדם שמרים את הידיים, הוא צריך להתרומם בשביל איזה יהודי נמוך, כל החלק הזה של המרפק, של הזרוע, אין לו את זה. יש לו, שם ישמור, את הזרוע הזאת, וזהו, זה כאילו הכף יד מחוברת לשם. נורא לראות את זה, בשתי הידיים, ואז הוא כאילו, ידיים כאלה קטנות. יצאתי מהחנות, אמרתי, בנו של העולם, עד היום לא ידעתי בכלל שצריך להודות לקדוש ברוך הוא על זה שיש ידיים שהן בריאות, שהן בסדר. והנה, יהודי נולד ככה, זה לא נראה שעשה איזה ניתוח או משהו, יהודי נולד ככה, והוא צריך לחיות את שארית החיים שלו בצורה כזאת. כמה פעמים בן אדם מושיט משהו, בן אדם צריך להביא איזה משהו ממקום גבוה, והוא מתרומם ומביא, הוא צריך להגיד בכלל להשם תודה, תשמע, אני לא יצאתי מהשירותים, אין ברכת אשר יצר על זה שאני מתרומם ומביא את הדבר הזה. ועל דבר שהוא הכי מובן מאליו, גם על זה צריך להודות לקדוש ברוך הוא, על כל רגע ורגע. זה מקבל הבנה נוספת, מה שדוד המלך אמר, כל הנשמה תעלה לי על כל נשימה ונשימה, מהללים את הקדוש ברוך הוא. דוד, זה כל המהות שלו הייתה. לכן, כתוב בילקוט שמעוני, בסוף תהילים, שכשדוד המלך סיים ספר תהילים, אז הוא אמר, ריבונו של העולם, מישהו שר יותר ממני? מישהו אמר שירה יותר ממני? אז כתוב שבא הצפרדע ואמרה, אני שרה יותר ממך. דוד, ומה דוד המלך אמר? מה הוא הבין? מה בכי זה גאווה? שהוא אומר, ריבונו של העולם, מישהו שר יותר ממני? רק דוד הבין שכל הנשמה תעלה לי, כל המהות שלו, כל החיים שלו היה
מסכת שירה לקדוש ברוך הוא בכל רגע ורגע. ולכן כשמשה רבנו, אדון הנביאים, מי לנו גדול ממשה? משה זכה וזיכה את הרבים. את חייו אמר, מחן אינה מספריך אשר כתבת בשביל עם ישראל. וכאף על פי כן, משה אומר לקדוש ברוך הוא, ריבונו של העולם, והתחנן אל השם, אני מבקש מתנת חינם. לא בלבקש שתיתן לי בזכות איזה משהו. אלף פלאות. לא בגלל שפעם הורדתי את התורה, לא בגלל ש-40 שנה הולכתי את עם ישראל וצעקו עליי וביישו אותי. לא בזכות זה, אין לי מספיק זכויות. אני בא לבקש מתנת חינם. והתחנן אל השם, מתנת חינם. והמדרש, הגמרא אומרת בסוטה, ולמה משה רצה, וכי בכל מפריה ולסבוע מטובה, רצה להיכנס לארץ בשביל לעשות את המצוות. הרמב״ם אומר, וזה מוסר גדול לנו, הרמב״ם אומר, בפירוש המשניות לאבות, הווה רץ למצווה קלה, אומר מי לנו גדול ממשה, האדם השלם, משה רבנו, מי מיליונר או מיליארדר, לא יודע איך נקרא לו, במצוות יותר ממשה רבנו. ומשה רבנו כתוב שהבדיל את השלוש ערים, אז יבדיל משה שלוש ערים בעבר הירדן מזרחה שמש. משה הבדיל שלוש ערים. משה, כל זמן שהשלוש ערים שבארץ ישראל עדיין לא קולטות, שלוש ערי מקלט, אז הערי מקלט שבעבר הירדן לא קולטות. אם רוצח בשוגג רצח בעבר הירדן, כל זמן שלא הפרישו את הערים בארץ ישראל, אז בעבר הירדן עדיין לא קולט. אז משה, רק רגע. אז משה רצה להיכנס לארץ ישראל בשביל להשלים את המצווה של הפרשת ערי מקלט. זאת אומרת, שלוש ערים הוא כבר עשה. עכשיו יש לו עוד חצי מצווה. חצי מצווה, וזה, והתחנן אל השם בעת ההיא, 515 תפילות. על מה? על חצי מצווה. על חצי מצווה, אומר הרמב״ם, אתה רואה? אם משה, אדון הנביאים, הסופר מיליארדר שיכול להיות בעולם, עלי אדמות, במצוות, שכל התורה שאנחנו לומדים, זה מזכותו של משה רבנו. משה זכה וזיכה את הרבים, זכות הרבים תלוי בידו. הכל, כל מה שיש לנו זה זכרו תורת משה עבדי. ואף על פי כן, הוא התחנן 515, רק בשביל להשלים עוד חצי מצווה. אומר הרמב״ם, מזה תלמד מה הערך של מצווה. לנו יש מצוות שמתגלגלות, אמן יהיה שם רבה, ברכו את השם המבורך, קדיש, קדושה, עוד ברכה, עוד איזה כיבוד אב ואם, עוד איזה משהו, וזה מתגלגל ככה. ואדם, מרוב שיש לו את זה, אז הוא לפעמים, אז הוא לא שם לב, זה כמו שיש, כשאתה הולך לשוק, אז לפעמים אתה דורך על איזה פירות, ירקות, יש הרבה, אז החקלאי לא שם לב, אז זה שמוכר ירקן לא שם לב, אז נופל קצת, אז מה שיפול. אבל בבורסה, כשהוא צריך לשייף קצת את היעלום ונופלים פירורים, אז הוא לא יזרוק את זה לפח. או כשבן אדם מקטין איזה תכשיט של זהב, אז הורידו לו איזה חוליה בשרשרת, לא זורקים את זה לאשפה, אומרים, לא, זה שוקל רק גרם אחד. הוא שם לך את זה בסקית, כך, זה שלך, אתה שילמת על זה. זה גרמים של זהב. צריך לדעת שכל מצווה ומצווה שאנחנו עושים, זה גרמים של זהב, זה לא גרמים, זה טונות של זהב. אין לנו את הערך של זה. וזה הניסיון שלנו. ונסיים שמשה רבנו כתוב מיד אחרי אז יבדיל משה שלוש ערים בעבר הירדן, אז כתוב מיד, וזאת התורה אשר שם משה לפני בני ישראל. וזאת התורה אשר שם משה לפני בני ישראל, זה בא ללמד אותנו שמשה כשהוא היה צריך לעשות את המצווה הזאת, אז הוא לא אמר טוב אפשר שמישהו אחר יעשה, מיד הלך בזריזות, אז יבדיל משה שלוש ערים וזאת התורה. זה מה שמשה רצה להנחיל לנו. תדע לך שמעשה מצוות צריך לעשות בזריזות. מי שלא עושה, אז הוא יפסיד. תגיד מחר, זה סגולה, איך היום אומרים? סגולה לא לעשות, זה להגיד מחר. תגיד מחר, בטוח אתה לא תעשה. לכן, בתפילה של רבי נחוניה בן הקנה, אז מודים אנחנו לפניך ששמת חלקנו מיושבי בית המדרש, ולא שמת חלקנו מיושבי קרנות. שמה? שאנו רצים והם רצים. אנו משכימים והם משכימים. אנו רצים והם רצים. מה העניין ברצים? תופס. היה אומר שאנחנו הולכים, יושבים, לומדים, דברי אלוהים חיים, והם הולכים, שותים בירה, שותים יין. אומר, אנו רצים והם רצים. אבל הפירוש הוא, רץ זה מגזרה של מלשון רצון. בן אדם רץ למה שהוא רוצה. בן אדם לא ירוץ למה שהוא לא רוצה. אני רץ כי אני רוצה את זה. הם רצים כי הם רוצים את זה. כל אחד ברצונות שלו. השבח שלנו זה שאנחנו רצים, והרצון זה תולדה, הריצה זה תולדה של הרצון.
מה שאנחנו רצים לבית המדרש זה בגלל שאנחנו רוצים את זה, וזה השבח שלנו, ועל זה אנחנו מודים לקדוש ברוך הוא. משה אמר, וזאת התורה אשר שם משה לפני בני ישראל, הוא שם פה איזה הנהגה לדורות. תדע לך שתורה, מצוות, אז עושים את זה, אז יבדיל משה, הגיע לך מצווה, יש לך עכשיו מצווה שהתגלגלה לידיים שלך, אל תגיד מחר, מיד תחטוף, אבל אני לא יכול לעשות הכל. מה שאתה יכול עכשיו, חצי מצווה אתה יכול, תעשה מיד. אם לא, זה מיד תאמר לי כשיפנה, יש נשם או לא תיפנה. ברוך אדוני לעולם. לגבי שלוש ימים בארץ ישראל. רבי חנניה, כשאמר הגמרא במסכת מכות, שואלת את זה. הגמרא אומרת, בעבר הירדן שכיחה רוצחים. גמרא בדף י"א. רבי חנניה. יחנינה בן הקשר, זה הקדוש ברוך הוא לזכות ישראל. משהו על חשבון, מה אתה אומר? משהו על חשבון, תביא. כה, הגדיל תורה וידי. תביא לו קצת סודה על החשבון.